אני מכיר תודה לכל איברי גופי, לאיברי מערכת הכסות, לאור, לשיער, לציפורניים, למערכת האנקרינית, לבלוטת האצטרובל, ללבלב, לאשך, לבלוטת יותרת הכליה, לבלוטת התריס, לשחלה, לבלוטת יותרת המוח, להיפותלמוס, לאיברי מערכת העיכול, לכבד, לטריסטריון, ללבלב, לקיבה, לפי הטבעת, לשיניים, לבלוטות הרוק, לחלל הפה, לבלוטות תת-לשונית, ללוע, לוושת, למעי העיוור ולתוספתן, לכיס המרה, למעי הדק, למעי הגס, לחלחולות, לאיברים של מערכת הנשימה, לריאות, לגרון, לחלל האף, לחלל הפה, לסרעפת, לקנה הנשימה, לסימפונות, לאיברי ומערכת השרירים והשלד, לשלד, למפרקים, לשרירים, לרצועות, לגידים, לעצמות, לאיברים במערכת החישה, לאיברי מערכת הראייה, פה, בלוטות טעם, אור, שפתיים, רגליים, ידיים, שיער, עיניים, כולל הדשה, קרנית, רשתית, קשתית, לאוזן, וכן איברי אור הטוף, אוזן חיצונית, אוזן תיכונה, אוזן פנימית, שבלול, פרסדור האוזן ותעלת האוזן, לאף, ללשון, לאיברי מערכת השתן, לכליות, לשלפוחית השתן, לשופחה, למערכת החיסונית והלימפה, לבלוטות הלימפה, לשקדים, לתחול, לבלוטות התריס, לצינוריות הלימפה, לאיברים במערכת הדם, לורידים, לעורקים, לנימים, ללב, למוח העצם, לתימוס, לתחול, למערכת הלימפתית, למערכת העצבים, למוח, לעמוד השדרה ולחוט השדרה, למספרות במוח, לחדרי המוח, למוח התיכון, לגזע המוח, למוחין, למוח המאורך, למדולה, לברי ומערכת הרבייה, לפין, לבלוטת ההרמונית, לאשכים, לכיס האשכים, לבלוטת יתרת האשך, לשלפוחית הזרע, לכל המערכות. אני מכיר תודה לתאים שלי שמתחלפים, ותודה רבה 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 לכל איברי גופי שפועלים ומתחדשים באופן הרמוני.